הטיסה האחרונה של סגן אלוף אבי לניר ושלי, יהושע שלן, בשבת 13.10.1973. היחידים שיכלו לספר את מה שקרה והיו שם הם לניר ואני. כל אחד מאיתנו חווה את הטיסה ממטוסו הוא, כך שכל סיפור אחר שאינו דומה למה שאני מספר לא קרה. הוזנקנו לכיוון רמת הגולן לירת מטוסים סורים תוקפים. היו 4 שמיניות ענני קומולוס בגובה בינוני. טסנו בערך בגובה 8,000 רגל. בהתחלה הבקר נתן לנו כיוונים משתנים לפי קריאת המקם שלו. הייתי מאוד ערני כי טסנו באזור מוגן טילים, שההנחיה הייתה להימנע מלטוס בו ככל שניתן. טסנו במבנה קרבי להתקפה, כשאני משמאל ומעט מאחורי לניר. כשהתחלנו לפנות שמאלה מכיוון מזרח נגד כיוון השעון, ביצעתי את הפנייה שונה מלניר שביצע פנייה רציפה. הייתי פונה חריף יותר ומוציא הטיה וחוזר חלילה, כדי שאוכל לראות טוב יותר מאחוריי. את לניר יכולתי לראות היטב בדרך זו. באחת הפעמים כשהוצאתי הטיה, בערך בכיוון צפון מערב, עבר מתחתי טיל שהמשיך ופגע במטוס של לניר. הטיל פגע בו בערך בזמן שצעקתי לו בקשר לשבור. ראיתי את המצנח נשלף, שברתי לצדדים מספר פעמים, דיווחתי לבקר והחלטתי לפנות 360 מעלות שמאלה בהנמכה מזרית, כדי שאוכל אולי לראות את המצנח. הייתי מאוד דרוך בגלל המצנח והטילים. לא ראיתי את המצנח, ובשלב מסוים בכיוון צפון בערך נורה אליי מתח טילים שגרם לי לשבור מספר פעמים תוך כדי הנמכה מערבה, דרומה ולבסיס. לפי העדויות, לניר צנח בין הכוחות, אך הסורים הגיעו ראשונים.